לבן באופק מול ענן שחור כבד כל שנבקש לא יהיה. התקפת הפתע הסורית במלחמת יום הכיפורים עלולה הייתה להגיע לאזורים המיושבים בגליל ובעמק הירדן. למול נחשולי השריון הסורי עמדו בקרב בלימה חטיבה 188, חטיבה 7 ואוגדה 36. בקרב הושמדו מאות טנקים סוריים. צוותים רבים פגעו בתריסר טנקי אויב. הייתה זו מלחמתם של צוותי הטנקים שבלמו בגופם את האויב. הם פעלו בנחישות, בתחושה של אין ברירה. התקפת הנגד של אוגדות 146 ו-210 הביאה למפנה, לשחרור הרמה ולכיבוש חלקים מסוריה. בגזרה הדרומית של הרמה הושמד שריון ירדני, ובגזרה הדרומית מערבית שריון עיראקי. כל שופר וכל טופים, כל שנבקש נותנים. הצבא הסורי הוקע קשה ונסוג עד לפעתי דמשק.